האוכלוסייה הבדואית בנגב מונה כיום כ-170,000 נפש. יותר ממחציתם מתגוררים בכפרים לא מוכרים. בתקופה האחרונה הוכנה תוכנית למטרופולין באר שבע, ובמסגרתה תוכננו עוד 8 יישובים חדשים לבדואים. יישובים קטנים על בסיס שבטי חמולתי. במסע שלא נגמר, יש ואין כמו גלים, מגיעים לא מגיעים, ואיפה כמו שאתם רואים כאן, יש לנו פה ילדים שלא יודעים מה זה בית ספר רק מעל גיל 6 שנים. כל הילדים שאתם רואים כאן, ילדים אפשר להגיד מגיל 2 עד 5, אין להם מה לעשות פה, משחקים באבנים אפילו. משחקים פה, חיים עם הכבשים פה. אין תעסוקה, אין גנים לילדים. ובית ספר הכי קרוב זה אל-הוואשלה, במרחק 8 עד 10 קילומטר. התוכנית מייעדת שטחים נוספים בעתיד, אשר ניתן לתכנן עליהם יישובים פרבריים למשפחות ושבטים, אשר טרם נמצא להם פתרון קבע. היא גם לוקחת בחשבון את הצרכים המשתנים של האוכלוסייה הבדואית ואת השפעות תהליך האיור הקיים על האוכלוסייה. העבירו אותנו מאזור דימונה, חלק ממשפחת אבו סולוב ב-91, ואמרו השטח הזה מוחרם וגם הוא שטח צבאי, החרימה אותה הממשלה. עברנו לקילומטר 17, 91, בדיוק אחרי שעברנו בכמה חודשים, זה אפילו לא עבר שנה, פתאום אנחנו עוברים שם, רואים חווה גדולה שמשתרעת בערך על איזה 1,000 או 2,000 דונם, לא זוכר כמה, חווה חקלאית, בדיוק באזור שלנו כשאנחנו עברנו. אבל איך שאומרים לנו זה שטח הצבאי ומוחרם. גם בצד השני שאמרו גם שטח הצבאי יש חווה. באזורים שלנו יעבירו אותנו קודם לפני כן, זה כבר גם מחצבות שם. الهواشة سووا البلد في بلادهم، القرنات في بلادهم، الأعصم في بلاده، كل حمول في بلادها لحد إكسيفة وابو عصا ولا مو ابو عصا، كلهم ولا طرش ولا طرش، كلهم كل واحد في بلاده يسوي له. غير ابو صلب من كل العالم اللي خلقهم الله، ابو صلب لازم كمان اذا الحكومه تحل معهم يسوي لهم معناته مطرح بلد في بلادهم. משפחת אבו סולב מאז ומתמיד הם גרו בדימונה. נולדו אולי הדור השני והשלישי לפני האחרון גרו בדימונה, אולי 60% נולדו בדימונה, באזור דימונה. מה שידוע לי שב-71 הציעו להם לגור, לקבל יישוב, ואז הם לא התלכדו. וגם ב-91 היו כמה מהומות והציעו להם, כאילו פלגו אותם לשלוש פלגים. פלג נשאר בדימונה, בקורנו, ופלג בקילומטר 17, ופלג ליד צומת ירוחם. ועכשיו זה הזדמנות של משפחת אבו סולב וגם למדינה. מה שזכור לי שכל השבט שלי היה, כל השבט הייתה בצבא, וכל השבט קיבלה אישור מאז מהממשלה להקים להם אוהלים ובתים וביתי ספר, ואיפה שאנחנו מבקשים היום ליד דימונה. אבל הזקנים, אתה יודע, לא רצו ללכת לעסק הזה. אני גאה להיות בן לשבט אבו סולב, אשר חונכתי בתוך השבט הזה על השירות לצה"ל ומערכת הביטחון. שבט אבו סולב הוא מאז קום המדינה הם התחילו להתגייס לצה"ל ולעזור בהקמתה של מדינת ישראל, ואני חונכתי ככה כמו שאר בני השבט.
בשנים האחרונות, בוא נגיד ככה, בקשר ליישובים ולנושאים ולבעיות שהתעוררו, בני שבט אבו סולב הם עסקו בעיקר בפעילות המבצעית, בהגנה על גבולותיה של מדינת ישראל, ולא עשו משהו חיובי לטובת העניין. הם ניסו להקים יישוב, אבל הם עסקו בעיקר, ושבטים אחרים אשר לא שירתו בצבא ולא היו בצבא, הם קיבלו יישובים משלהם. אני כחייל שחוזר מחופש לבית, שלפעמים אין לך מים או אין לך חשמל, זה לא עושה טוב, בהחלט זה לא עושה טוב. כשאתה מסתכל על זה, זה לא נורא טוב בכלל. התגייסתי לצבא ב-96 ליחידת הגששים. מזה 5 שנים אני קצין בגזרת עזה. תפקידי היום כסגן קצין גששים אוגדת עזה. מה שמאפיין שבט אבו סולב זה עצם העובדה שהם התגייסו הזקני השבט, הזקנים של השבט מהקמת המדינה, שהסייעו למדינה. וזה הגיוס שלהם וההתנדבות שלהם לצבא, זה בא לידי ביטוי לנו, אז שהייתי צעיר, ראיתי אותם שהתגייסו, שהתגייסתי לצבא. וההשלכה החיובית הזאת זה שעצם בני השבט המשיכו להתגייס עד היום, על אף הקשיים שהיו לבני השבט, זה שעברו ממקום למקום, מנקודה לנקודה, לחפש מגורים שיתאים להם. על אף הקשיים האלו המשיכו בני שבט להתגייס, ועד היום עצם העובדה שיש לנו מספר חיילים שמשרתים ביחידת הגששים ובצה"ל בכלל. הפתרון היום, אני אגיד לך מה הפתרון. הפתרון, אני רוצה כתובת. והכתובת שלי, כמו שכתוב לי במקום הלידה שלי, קורנוב, נולדתי, אני מבקש ממדינת ישראל לתת לי את המקום שלי, שנולדתי עליו. כשדיברתי על המצוקות של המשפחה הזאת, או של סגן אלוף מוחמד, האבסורד הוא שכשאני רוצה לשלוח לו מכתב הביתה, מכתב, או הזמנה, או אני רוצה לעשות איזשהו אירוע, אז המכתב לא מגיע אליו, כי אין לו תיבת דואר. אין לו איזושהי כתובת שהמכתב שלי, או המברק שלי, או הזר פרחים שאני רוצה לשלוח לאשתו על זה שהיא ילדה בן, יגיע אליו. אין לו כתובת. סגן אלוף בצה"ל, אין לו כתובת, אין לו תיבת דואר. אנחנו פונים ופנינו לממשלה ורצינו פתרון ומסתכלים לעתיד. אנחנו לא רוצים לעשות את הטעות שעשו את ההורים שלנו אז, שהיו מכירים רק צבא וזהו. אנחנו משפחה שכולה. סבא שלי נהרג בצבא אחרי מרדף מחבלים בערבה, גם דוד שלי נהרג בעזה, ורוצים לפנות אותנו, וביקשנו שיעשו לנו יישוב חקלאי, מקום מוכר לעבור אליו. אין לנו פה לא גן, לא כלום, לא... אפילו יש לנו בית ספר רק בהוואש לשם. אין לנו כלום פה. אבל מה? רוצים שטח חקלאי שלעבור אליו. לא רוצה להעביר אותי סתם ויעביר אותי פעמיים. אני לא מוכן להתיישב על אדמות של אחרים. זה אחד. זה אחד. 2, אני לא מוכן ללכת לשבט מסוים וללכת אצלו עם ראש למטה. ואני חונכתי גם בצה"ל וגם מערכת הביטחון, אנחנו לא מוכנים להיכנס לאחד היישובים עם ראש מורד למטה. אנחנו נשאר עם ראש למעלה, בסיוע כמובן של החברים של מערכת הביטחון, ואנחנו נקבל. אני כולי תקווה שנקבל יישוב משלנו ונמשיך להיות עם ראש למעלה כל הזמן. هي منطقة قد كرنب، كان كل العيش عند كرنب، وبنشرب من بير كرنب ومن الثنايل ومن الهراب. قبل كم سنة؟ قبل 5 سنة. وبنرجع وين وفي طيب يطيح المطر في البريك، بنروح بالحلال في الربيع وانا عيل دون مضعوف فضل صغيرة، بروح معهن عشان 5 معزي ابوي بيودعني معه. وكل الحياة عند كرنب، بنقاطر بنشمل يوم ما فيه رعد، بنقاطر بنشمل ورا السبع
عندهم خشرم وبنرجع عند كرنو. היום אני מפקד יחידת הגששים, ואני מפקד על קרוב ל-200 גששים, מתוכם גם קצינים. ואם אני לוקח את החתך הגששים ביחידת הגששים ואת המפקדים ביחידת הגששים, אנחנו תמיד רואים את החיילים לבית שבט אבו סולב מהמובילים. יש לנו היום מפקדים שהם לא מפקדים בדרגת קצונה, אבל מפקדים נגדים בכירים. יש לנו קצין שהוא קצין גשים חטיבה בגזרת רצועת עזה, ואני לא שוכח את סגן אלוף אבו סולב, שהשתחרר לו מזמן מצה"ל, שלאורך כל השנים שלו שירת בפיקוד הדרום, שירת בגבול מצרים, גבול עזה, והוא אחד הקצינים שפתח, הוא הסנונית שפתחה את האופקים לאותם חיילים מתוך שבט אבו סולב. אנחנו מאוכזבים, ואני מאמין בדרך. אני מאמין בדרך. הדרך היא לשרת את המדינה ולבקש את הזכויות שלך. אני מאמין בזה ככה, ואני מאמין שהמדינה תדאג לנו, לטפל בנו, וכמו שאתם מכירים, לבדואים יש הרבה סבלנות. המצבים שלנו היו יותר גרועים מלפני זה, אבל הייתי רוצה שהילדים שלו יהיו להם מחשבים, יהיו מסודרים, והייתי בטוח שיעשו את זה, אבל לצערי זה לא היה, אבל אני מקווה בשנים הקרובות שיהיה מצב יותר טוב. ב10 שנים האחרונות נפלה בידי הזכות ללוות את הלוחמים הבדואים ולגייס אותם לצה"ל ולטפל בבני משפחותיהם, והיה לי עונג וסיפוק רב ללוות גם את משפחת אבו סולב. וכשאני מדבר על נאמנות למדינה, תמיד אני מביא את הדוגמה של משפחת אבו סולב. כאן אין לנו בית ספר, אין לנו כלום, רק שם בדימונה יש שם הרבה בית ספר, יש שם גן, יש להם שם משחקים, לנו אין כאן משחקים, יש שם הרבה דברים שונים מכאן, אין כאן הרבה דברים. קשה לנו פה לגור במדבר פה ככה, אבל ביישוב אנחנו מסתדרים, ביישוב בונים לנו, עושים לנו בית כמו בן אדם, יכולים להסתדר, כבישים, מים, בית ספר, חשמל, הכל. אבל עכשיו בלי חשמל, בלי 6 שעות זה לא מספיק, חשמל בלילה. والناس كانوا يعطونا مقراش في ديمونه عند من طريق الخامة يا عند كورنوب يا غاد يا اللي يصيب لهم. משרד הפנים והמינהל הבדואי עושה המון לקדם את הנושא של יישובי קבע. אני יודע שיש תוכנית כזאת להקים יישובים נוספים בנגב, אבל מה שכן אני יודע ששבט אבו סולב לא נכלל ביישובים האלה. الهواش לא רוצים את הפינה שלהם ורוצים את הכפר שלהם, והאדמות זה של אנשים אחרים, ואנחנו לא יכולים להתיישב על אדמות של אנשים אחרים. נכון שהקרקע מופקעת על ידי המדינה, זה נכון, אבל בתוך המגזר הבדואי, בתוך הזה יש משפטים ויש חוקים שאנחנו לא יכולים להפר אותם. כמו למשל האדמות של האדם אחר, אתה לא יכול להתיישב עליו. והדבר הזה יכול לגרום לסכסוכים ומלחמות בין השבטים, ואפילו עד כדי כך רצח או דברים מחרידים. היום אני יכול להגיד כאחד שבקיא בנתונים, במיוחד בשבטים הבדואים בנגב, שמשפחת אבו סולב היא בעלת האחוז הגבוה ביותר שבניה מתגייסים לצה"ל. בני שבט אבו סולב מעוניינים להתגורר באזור דימונה על שטחי מחיה היסטוריים של השבט, בשטחי החיפוש המוצעים בין כביש דימונה ירוחם לאתר קורנוב ממשית ומדרום לתחום שיפוט דימונה ניתן למצוא שטח מתאים ומוסכם, עליו יוקם יישוב קבע לבני השבט. מדינת ישראל חייבת למצוא את הדרך לפצות את בני שבט אבו סולב אשר במשך עשרות שנים תורמים לביטחון המדינה. הקמת יישוב קבע תהיה המענה המתאים לך. ועד הפעולה של בני השבט שם לו מטרה לפעול בכל דרך אפשרית כדי להגשים את חלומם, להתגורר ביישוב עצמאי קטן ושקט עם איכות חיים ושטחים חקלאיים צמודים.
אתם מוזמנים לסייע בהגשמת החלום.